ליצן קטן שלי, אולי תרקוד איתי. ליצן קטן נחמד, רוקד עם כל אחד. איזה כיף שחג פורים מגיע, אני כל כך אוהבת את חג פורים. ולכבוד חג פורים, אני רוצה היום ללמד אתכם איך לצייר ציורים מצחיקים של ליצנים. אז מיד אחרי הפתיח אני הולכת להראות לכם איך לצייר ליצן מצחיק עם קור משולש ואיך לצייר ליצן מצחיק עם קור בעגול. תישארו איתי כאן, מיד אחרי הפתיח, אנחנו מתחילים! אז כדי להתחיל את הליצן, קודם כל נצייר לו אף עגול ונחמד בצורה הזו. אחרי שציירנו לו את האף, נעשה לו גם פה. מחייך כמובן. נוסיף לפה את החיוך הליצני המוכר והיפה. והנה, יש לנו כבר אף ופה ליצניים. עכשיו, כמובן נוסיף לו לחיים קטנות וחמודות. ונוסיף לו גם זוג עיניים. בצורה הזו. עכשיו, כדי שהעיניים יהיו ממש עיניים של ליצן, אפשר גם לקשט אותם במשולשים או בצורות אחרות מגניבות שתרצו. עכשיו נותר לנו לצייר את הראש של הליצן. אז נתחיל בשרטוט של קווי המיתר של הראש בצורה הזו וגם פה למטה. מצוין! תוכלו לשים לב שנשאר קצת מרווחים קטנים. במרווחים הקטנים נוסיף לנו את השיער המצחיק של הליצן הקטן. הנה! עכשיו נותר לנו רק להוסיף לו גם כובע נחמד בצורה הזו. לכובע תוכלו להוסיף אולי עיגולים, אולי צורות אחרות, כל מה שתבחרו. ואפילו אפשר להוציא ממנו פרח מתוק ומקסים. והליצן שלנו ממש מוכן. כדי לצייר את הציור של הליצן עם הכובע המשולש, נעשה בדיוק את אותו הדבר. וכשנגיע לכובע, נצייר את המשולש עם העיגולים הססגוניים. שימו לב, כשאתם מתחילים לצייר את הליצן, הקפידו להתחיל לצייר אותו דווקא בתחתית הדף, כדי שיהיה לכם מקום לכל הפנים ולכובע שלו. פה, מעל הראש של הליצן, נוכל להחליט איזה כובע ליצני להוסיף. אני אבחר במשולש גבוה. למשולש הזה אפשר יהיה להוסיף כל מיני צורות. משולשים, ריבועים, עיגולים. אפשר מקצה הכובע להוסיף גם כל מיני קווים. ככה שהליצן שלכם ייראה ממש שמח וצבעוני. אל תשכחו לצבוע את הליצן שלכם. אז הנה, שני הציורים שלנו מוכנים. ועכשיו, מה שנותר לי לברך אתכם בחג פורים שמח. ואל תשכחו לחייך תמיד תמיד, לא רק בחג פורים. להתראות ילדים, תמשיכו ליהנות בסרטונים הבאים. ואם נהנתם מהסרטון, אל תשכחו לסמן לו לייק ולהירשם לערוץ. להתראות, ניפגש בעוד סרטונים!